איזה שיר גדול. עובד קראוס, שלום לך. שלום וברכה. אתה סוכן של רוברטו, זה משחק מילים, הסוכן של רוברטו דונדוני. תשמע, עוד מעט יהיה פה נדב יעקובי ויספר לנו על נדב יעקובי, אבל בינתיים... על דונדוני. דונדוני. יספר לנו. ודאי. והנוכחים והצופים מתים לדעת איפה עומדת נכון לרגע זה, סביבות השעה 11:15, איפה עומדת העסקה, אבל את האמת, אך ורק את האמת, כל האמת בשבוע. את האמת ורק את האמת, זה מה שאני יודע להגיד, ונכון לעכשיו אין חדש מעבר למה שכבר פורסם, שהייתה פגישה, שאני חושב שהייתה פגישה טובה בין שני הצדדים. גם ההתאחדות, כמו שהבנתי, וגם רוברטו, ביקשו את הזמן שלהם לחשוב. קיבלתי מידע סודי שפורסם כעת באתר, מר פשיחוצקי שמו? פשיחוצקי. פשיחוצקי, שכנראה סוכמו העניינים והעסק... לי לא ידוע על שום דבר שסוכם, ואני גם לא חושב ששום דבר... לך לא ידוע, יש לו גם סוכן בטח איטלקי לדונדוני, דונדוני, שאתה שותף איתו. לא, אין לו שום סוכן איטלקי. אתה מייצג אותו בעולם בכל דבר? אסור, אגב, כן. אגב, אסור באיטליה... מה, הוא הגיע לפת לחם שהוא בא לי, הוא בא לעבוד בישראל, כאילו, ממש שבחור בישראל. למה אתה מלכלך עליו? מה, בן אדם בכיף? אני שואל אותו, זה אותך, רובד, באמת. לא, אתה היית מוכן. לך, אין סוכן פה. אני מאמין, אני פיסריק, אבי בר סוכן שלי. אתה מבין? תראו. קודם כל, נכון לעכשיו, ביקשת לדעת מה קורה נכון לעכשיו. נכון לעכשיו אין שום סיכום, ונכון לעכשיו הצדדים ביקשו לחשוב מעבר למה שיהיה. כמה זמן לחשוב? הרי צריכים השבוע להודיע מי מאמן הנבחרת. אני לא מוסמך לומר את הדברים. יש יושב ראש התאחדות שצריך להחליט, ויש יושב ראש ועדת איתור שצריך להחליט, ואני לא מוסמך לענות במקומה. עובד, תגיד לי הדבר אחד. באמת, רוברטו דונדוני זה שם גדול, גם ככדורגלן, היה גם מאמן נבחרת איטליה, לא הצליח איתם יודע מה, וזה קרה גם לאחרים. בוא, אני חייב לתקן אותך. למה לא הצליח? למה ככה? למה? קמפיין מוקדמות שבו הוא עלה עם סקוטלנד, אוקראינה וצרפת עם מקום ראשון? ענק, ענק, הצלחה. הדחה ברבע הגמר נגד ספרד? מאמן השנה, עזוב אותך, פנדלים. זה לא הצליח? הצליח מאוד. למה הוא צריך לבוא לפה, שבאמת, קודם כל יש לנו מאמנים מספיק טובים, נתחיל בזה. הבעיה שלנו לא מאמנים, הבעיה שלנו היא שחקנים. אבל למה הוא צריך לבוא לפה, איך הוא הגיע לרמה כזאת שהוא בא לנבחרת, שסיכוייה, בוא נאמר, לא מובטחים להגיע אפילו ליורו. ואם הוא ייקשל כאן, זה הרי יסחב אותו, זאת אומרת, זה יגרור אותו, כפי שגרר, אתה יודע, אלוטה מטאוס וכל מיני כאלה שלא הצליחו עם הונגריה ואחרות. מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה שאלה של קונספט. אם הולכים על מאמן, אם הולכים על מאמן ישראלי או על מאמן זר, החליט יושב ראש ההתאחדות לכדורגל שהוא יביא לכאן מאמן זר ברמה גבוהה. זה עסקן. זה האיש שעומד היום בראש הפירמידה שמנהל את הכדורגל בארץ. תדע לך שהקוף מקבל את הפיוזים. לא, בסדר. אני מכיר את הקוף, אני מכיר את הקוף הרבה שנים. הוא מדבר איתי כאילו, אתה יודע, לנשיא מכון ויצמן. לא נשיא מכון ויצמן, אבל הוא עומד בראש פרמיד את הכדורגל. לא תספר לנו איך הגעת לדונדוני, איך אתה מגיע לאנשים האלה, איך אתה מגיע למטה? אני לא, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד. איך הגעת אליו? אני באמת, תודה, אבל אני באמת לא נושא. אני אספר לו סיפור עליו, אבל תגיד לי איך הגעת לדונדוני, איך הגעת? אני באמת לא נושא, אני מכיר אבל את רוברטו הרבה מאוד שנים, ראוי שתדעו שהוא אדם, מאיפה אתה מכיר אותו? מאיפה, מאיפה? תן לי בו, מהקזינו, ממכון עיסוי, מאיפה? חברים, לא באתי לא לדבר על עצמי ולא ליחצן על עצמי, אני לא הנושא, אני לא הנושא. אז בוא נתקדם, יושב פה אלי אוחנה שאני בטעמים מובנים לא יכול לדבר, ובהתאחדות יש כוונה למנות את אלי אוחנה כעוזרו של דונדוני. דונדוני לא מבקש למנות עוזרו, למרות שדובר כאן באחד מבחירי הכדורגלני העבר שלנו, כמו שהיה באיטליה. אני חושב שעדיין עוד חזון למועד, הוא עדיין לא מונה. צריך לעבוד, מה חזון למועד? הוא עדיין לא מונה. תגיד, על כמה... אבל אם הוא מונה, לא דיברו איתו על עוזרים, הוא לא דיבר שהוא רוצה לראות מי העוזרים, משהו, מה דיברו איתו? מן הסתם אני מניח... על איזה עוד הוא יקבל? מן הסתם אני מניח שהוא ירצה לבחור את האנשים שעבדו איתו, אם הוא יאמר. כמו כל מאמן שיגיע רוצה לבחור את העוזרים. בנבחרת איטליה לא משלמים כל כך הרבה כסף. כמה שלמה צריכים לשלם פה? שנייה אחת, באופן יחסי לא. למה לא משלמים לו את מה שילמו לו באיטליה? אני עדיין לא יודע כמה אם בכלל הוא ירוויח פה, אבל שנייה אחת, לא שמעתי את המשפט שלי עד הסוף. לא. אבל מה שהוא ירוויח כאן, לבטח זה יהיה פחות ממה שהוא ירוויח בנבחרת איטליה. וואו, הוא במצב קשה, מה, מדובר במה? הוא במצב קשה. הוא לקח משכנתה בביאה ובורגונדים. כל מאמן, כל איש מקצוע שהוא לוקח עבודה, ואת זה יגידו לך, שהמאמנים הגדולים שיושבים פה לצידי, חושב על העבודה הבאה שלו. הוא מתנה את זה שהוא מאמן נבחרת ישראל, וכך שהוא גם יאמן את נבחרת הנוער, כי אני... או אחראי, כי אני מבין שזה לטווח ארוך. אחראי, סליחה. אם מגיע... האולימפית ונוער, אוקיי. אני מניח שאם יקרה... אני מניח שאם יקרה הדבר הגדול הזה שיגיע לפה איש מקצוע ברמה הזאת, אפרופו הדברים שאתה אמרת לפני כניסתי לאולפן, אני חושב שכדאי מאוד שהוא יתרום מהידע שלו. הוא יחיה כאן? בוודאי. אם הוא יהיה מאמן, הוא ידע... אם יבוא איש מקצוע בדמותו, ויגיד, צריך לבנות כאן אקדמיה,
לשחקנים צעירים, או כמה אקדמיות, נגיד צפון, מרכז, דרום, לא שאנחנו כאלה גדולים. ההתאחדות כאילו אמרו לו שאוקיי, הולכים לקראת זה? מי דיבר איתו? מי מנהל את הנבחרות עכשיו, קוף? לא, אני מדבר... שנתיים הוא קם להיות, אמור להיות... אפשר לעשות באקדמיה גם? הוא קם את הנבחרות. אני מניח שהתוכנית גם לאקדמיה... דיברו איתו, דיברו איתו. הרי צריך לבנות, אתה יודע, מאמן כמו הוא בא לך לשנתיים, לא בטוח שיכול להצליח. בסך הכל הייתה, בסך הכל הייתה פגישה... אבל מה דיברו? מה אמרו בה? מה? תקרו, דיברו שם הרבה דברים מקצועיים. על פסטה דיברו? על מה דיברו? מי נפגש איתו? רק מוטלה או גם לוזון דיבר איתו כבר? לא, לא, רק מוטלה נפגש איתו. אוקיי, מוטלה יש כדורגל, מה דיברו? שיש גם עוד מאמן. אתה היית בפגישה? אני הייתי בפגישה. ומה דיברו? על הרבה דברים. אה? על הרבה דברים. זה תזרום משהו, על הרבה דברים. אל דבר איתי על כסף, אל דבר איתי, דבר איתי על דברים שדיברו איתו, דברים מקצועיים. הוא מדבר אנגלית דונדוני או איטלקית? הוא שיחק, אגב, הוא שיחק בניו יורק מטרו סטארס, הוא מדבר אנגלית מצוינת, לא תהיה לו בעיה של שפה. עובד, עובד, תגיד לי דבר אחד. אלי, זה חשוב מאוד כי אתה תוכל לדבר איתו. לא, לא, אני באמת, כי אם יביאו מאמן שמאמן לא מדבר אנגלית, וצריך להביא מתורגמן שיתרגם אותו, והיה לנו את זה עם מיכית, שהתרגום לא תמיד היה מדויק, אז זה בעייתי. ברגע שמאמן מדבר גם אם יצטרכו מאמן לאיטלקית, אני מוכן להיות המאמן. אני חושב שזה חשוב מאוד, השפה. הלאה, בפדרי, במדרי, במג'ארי, יובולי, הרגצה, טיקי, טיקי, גרציה. מה כבר, אתה גם יודע ארבע מילים באיטלקית. מה זה? אתה לא שומע איטלקית שוטפת? בחייך. אני רוצה לשאול לך דבר אחד. הייתה פגישה, דבר איתי על הפסים המקצועיים. מה דיברו איתו? מה נותנים לו מכינה מקצועית? הוא בא בטח בא והציב דרישות מקצועיות. מדובר במאמן שגדל בארץ שכדורגל. נכון. בשיחה שהייתה בסך הכל מוטלה הסביר לדונדוני פחות או יותר מה זה הכדורגל הישראלי, מה זו נבחרת ישראל. דונדוני עצמו שטח בפניו באופן כללי את השקפת העולם שלו. אם היו שם דברים יותר עומקיים, לא היו שם. אני חושב שבשלב ראשוני כזה גם אין מקום שיהיו דברים כל כך עומקיים. היית בשיחה, עד כמה שאני זוכר את הקמפיין של דונדוני, בתוממי נבחרת איטליה, כעסו עליו מאוד על הכדורגל ההגנתי. פה למשל, אתה יודע, גם היו התבטאויות נגד קשטן, כמאמן האחרון, גם נגד גרן בזמנו, על משחקים שבהם היה כדורגל הגנתי. ביקשו ממנו משהו כזה, דיברו איתו, הקהל רוצה להיות התקפי. סתם אני שואל, לא בשביל... אני רוצה למה בשיחה. כי אני לא מצליח להביא ממך כלום, אתה מדבר איתי בתיאוריות. אני מדבר על מה שאני יכול לדבר. מה אתה יכול, מה קרה? מה דיברת על סודות מדינה? כמה סודות איראן יש לאיראן? מה קרה? יש דברים שצריך להישאר בפורום שלנו. הוא מכיר את הכדורגל הישראלי, הוא צפה בקלטות, הוא מכיר מי השחקנים הטובים, הבינוניים, הגרועים, כאלה שרבה. הוא מכיר, הוא בדק, הוא חקר, כמובן שלא מספיק, תמיד אפשר יותר. אבל הוא מכיר, יש לו עד עדיין נרחב. באופן עקרוני כן. אתה יודע, אין הצעה אחרת יותר טובה. זה לא נכון. למה אתה אומר? בליגה האיטלקית... יש לו הצעתו טובה? מתי הוא פותר מנפולי? מתי זה היה שפיתרו אותו מנפולי? הוא סיים את עבודתו בנפולי לפני חודש וחצי, חודשיים בערך. חודשיים? הוא לא קיבל שום מצב בחודשיים באחרונים. לא, אבל... קיבל הצעות, קיבל לא מעט... הופך להיות מעבל לא טוב. בוא אני אספר לכם סקופ. בוא אני אגלה לכם סקופ. הנה סקופ, יש סקופ. בזמן שאנחנו ישבנו אצלו בבית, הוא קיבל טלפון ממישהו מההתאחדות הניגרית, הציעו לו לאמן את ניגריה במונדיאל, והוא סירב בתוקף להצעה. מדוע? למה? מפני שהוא חושב שבמקום כמו ניגריה, מהתאחדות כמו ההתאחדות הניגרית, שהיא מפטרת מאמנים סדרתית, ובמקום שבו הוא לא יכול להטביע את חותמו, הוא לא יאמן. אתה מכיר, הוא מכיר את ההתאחדות שלנו? למה פה מפטרים סדרתיים? אני עזוב, אני מבין לקו שאתה מדבר. לא, אתה מדבר איתי ניגריה שהיא מעצמת כדורגל. בוא גומרים כאן. אתה מדבר איתנו. שפיתרו חוץ מנילסן לא פיתרו אף מאמן. התאחדות שלנו, ההתאחדות שלנו, ותשמע, אני מסתובב בעולם, עליי אתה לא יכול להגיד שבאתי פה מאיזושהי פרובינציה, אני מסתובב בעולם ורואה התאחדויות. תאמין לי שההתאחדות שלנו בלשון המעטה לא כזו גרוע כמו שצריך. אוי ואבוי, קוף, אש עליו. תאמין לי. אבל בהתאחדות שלנו הבטיחו לנו כמדומני שיביאו מאמן על נבחרות הצעירות שלנו שזה יותר חשוב ויתחילו לבנות שעמידה ולדעי מתעסקים עם נבחרת לאומית אבל אלי אתה תסכים איתי אבל אתה מסכים איתי שקודם כל נבחרת לאומית זה החשוב זה הדבר שצריך עכשיו לעשות אבל תסכים איתי דבר אחד שלתפוס הגרלה נוחה כזאת אפשר לעלות עם דונדוני, ואפשר לא לעלות עם דונדוני, כמו שאפשר לעלות איתך, שאתה תהיה מאמן. אבל מה יהיה אחרי עוד שנתיים? צריך בסך הכל, צריך, הגיע הזמן לבנות תשתית. הגיע הזמן לבנות תשתית. תסכים איתי, אבל זה קצת פופוליסטי, כי אני אגיד לך למה. אם כל מאמן אפשר לעלות, ואפשר לא לעלות. אז מה? אז בוא לא נמנה מאמן. שלמה, אני רוצה להחזיר אותך. בוא ניקח צוות. אני רוצה להחזיר אותך. רבותיי, אבל לוזון הביא את זה להחזיר אותך. ואני אומר לך עוד פעם. 1989 או 90, אני פשוט לא זוכר את המועד. של ישראל נגד קולומביה, כאן ברמת גן, אוקיי? זה 20 שנה. כאן ברמת גן, איזה הייפ היה כאן בציבור,
ואיך הנבחרת נתנה את הנשמה, למרות שהיה 0-0, אוקיי? והיו הזדמנויות לנצח, ושיחקו נגד נבחרת, שאחר כך התברר כנבחרת נבחרת גדולה. תשמע, היום אין את זה. אין את זה, אין גם את חומר השחקנים, ואין גם את הציבור שמאמין. רגע, אז אוקיי, אז אני אומר לבנות. אני אומר לבנות. אז בואו, לא. לא, אני אומר לבנות, לבנות, לבנות. לפי מה שאני מבין, בהתאחדות לכדורגל, יש כוונה, אחרי שימנו מאמן לאומי, למנות גם אחראי על הנבחרות. זה לא, זה לא סותר אחד השני, חבר'ה. אני חייב ברשותכם להתייחס למה שאמרת. אבל למה צריך לחכות שנתיים, כמו שאתה אומר? תנהל את זה רגע, תנהל את זה רגע. אני אחליף אותך, אני אשאל את המסע ומתן עם בנדוני, אתה תחליף אותי. דבר, המנחה החדש. למה שאתה אמרת מקודם, גם ההתאחדות היוונית וגם בציבור היווני התייאשו מנבחרת הכדורגל שלהם לפני 8 שנים וטענו שאין שיוון. אתה משווה את יוון לישראל, אתה מתבייש? הופמן. אתה בתור אחד שמכיר את הספורט היווני. מכיר את הספורט היווני מצוין. אתה משווה את יוון ישראל, יוון זו מעצמה. הכדורגל היווני, בשקופה ששלמה שרף היה מאמן נבחרת ישראל, נבחרת יוון הייתה שתי רמות מתחת לישראל. אבל יוון זו מעצמה. תשאל אותו. יוון זו מעצמה, אסור להזכיר אותה באותה נשימה עם ישראל. גם סיני מעצמה, אבל אתה לא יכול להגיד שהכדורגל הסיני עולה לכדורגל. רגע, וישראל לא מעצמה. חכה, לא בטוח. יכול להיות. קוף, ישראל גם מעצמה. בדיבורים. כן? בהסקנות. כן? יוון הגיע מאמן זר, נתנו ליד רחבה לעשות הרבה דברים טובים, והוא הביא את אליפות אירופה. אני ממשיך את הדברים שלך. אם באמת ינצלו וימנפו הבאת איש כדורגל ברמה של רוברטו דונדוני, עובד. וינצלו אותו לדברים הטובים, אשרינו. עובד, אנחנו צריכים יפה, לסיים. שני דברים. עשרה מיליון שקל. אני עדיין לא אדבר. קוף, תשמע. הוא ישלם בו מיסים? אנחנו רוצים להעניק לך פה מדליה, אבל בתנאי. אתה לא תקבל אותה, אם לא. זה זהב טהור 24 קרט. את האמת, באחוזים. מה אם נעשה עכשיו מאזניים? מה הסיכויים שדונדוני בשבוע הבא מאמן נבחרת ישראל? אני צריך כדור בדולח, לא מדליה בשביל לדעת את זה. תגיד לי, אתה בדיאטה בשביל החליפות האלה? תגיד לי מה זה עובר. כבר הורדתי 25 קח שוקולד, תעביר לו שוקולד ו... שוקולד ו... שוקולד ומדליה ופרח. תמסור לדונדוני. תגיד לי, ופרח. אבל את זה בשמחה. לא, עזוב, יש לו 25%. רצית לספר סיפור אחר, לא?